מכאן, לא חשוב לאן, לא נזוז מכאן, יחד נשאר. שישי הגיע והוא בא בדיוק בזמן, כמה שחיכיתי כבר בעצם למה שהוא מריע, ואם הוא פה אז זה סימן שהלך עוד שבוע בשקל. רק תחפי ותראי. היי סבתא, מזל טוב ליום הולדתך. אני רוצה לאחל לך את כל הברכות והאיחולים שניתן לתת. מזל טוב ליום הולדתך ה-70. נתתי לך שאת, מאז שהיית סבתא שלי, את תמיד אהבת, תמכת ועזרת ואף פעם לא השארת אותנו רעבים. מזל טוב, ואת 120, אוהבת נכדתך נעמי. שנולדתי את היית בת 60, היום את בת 70. בשבילי זה הרבה זמן כי זה כל חיי, בשבילך זה קצת זמן כי זה רק 10 שנים. אני אוהב אותך ומאחל לך בריאות ואושר ואהבה מרועי. איבא יקרה, 70 שנה זו חתיכת תקופה. יש מאחורייך כבר היסטוריה ועוד הרבה עתיד לפנייך. את יכולה להישען אחורה בסיפוק וליהנות מהמשפחה היפהפייה שהקם. את יכולה ליהנות מהבנות שלך, שעשית בשבילן את כל מה שיכול. את יכולה ליהנות מהנכדים והנכדות, שכל אחד ואחת מהם הוא סיפור הצלחה בפני עצמו. ויותר מהכל, את יכולה ליהנות עכשיו מאבא, מהזוגיות ששימרתם ומהשנים הטובות שהיו לכם ושעוד יהיו לכם. אני אוהבת אותך. את מפנקת אותי, את אוהבת אותי, ואני אוהבת את האוכל שלך. אוהבת יובה. אמו שקרה שלי, מזל טוב ליום הולדתך ה-70, אנחנו ממש מתרגשים. אני רוצה להגיד לך שהיום כשאני אמא בעצמי, אז פתאום אני מבינה מה זה אומר להיות אמא ומה את עברת כל השנים האלה איתנו. ואני רוצה להודות לך על האהבה האינסופית ועל הנתינה שלא נגמרת, בלי לבקש שום דבר בתמורה, שזה לא בכל בית דבר שהוא מובן מאליו. לסבתא, מזל טוב, עד 120, שיהיה לך תמיד בריאות ואושר, ואוהבים אותך. אמא יקרה, את היית אמא נהדרת, ואת סבתא נהדרת, ומצפות לך עוד הרבה הרבה שנים עם הנכדים ועם הנינים, ופשוט תמשיכי ככה. אני גם מצוינת, ומה עוד? שיהיה לה מזל, ושיהיה לה בריאות, שיהיה לה הרבה לסבתא. תודה רבה על כל 12.5 שנים שאת היית שם בשבילי. את הענקת לי הרבה מאוד, מהדברים הקטנים ביותר ועד לגדולים, ואני רוצה להודות לך על כל זה. אני מקווה לראות אותך ממשיכה לחייך כמו עכשיו, ושפשוט תשארי כמו שאת. אוהבת אותך. יום הולדת למי. אמא שלי ממרוקו, כן, ממרוקו. אמא שלי ממרוקו, כן, ממרוקו. אמא היקרה שלי, אני אוהבת אותך מאוד, שיהיה לך הרבה מזל, מזל טוב, שתמיד תהיה מאושרת כמו שאת ואנרגטית ושמחה ומלכדת את כל המשפחה, שתהני מהנכדים שלך ומהמשפחה המקסימה שלך, ושיהיה לך רק טוב, ושתמשיכי להתבלבל ולהגיד קנדון במקום קונדום, וסופר פרם במקום סופר פארם. בדיוק ככה אנחנו אוהבים אותך. המון מזל טוב ושיקות ממנו. מזל טוב! סבתא יקרה, אני מאחלת לכם כל הדברים שבעולם, לכבוד יום הולדתך השני. אני אוהבת אותך מאוד, המון בריאות, הצלחה ואושר, אוהבת אותך ילד. תודה. כל הכבוד, אתן חמודה מאוד, אני אוהבת אותך מאוד, את כזאת מתוקה. סבתא יקרה, כיום את בת 70, וכ-15 שנים אני אוכלת לך בנעימים. את אישה יפה ונבונה, ובכביש נוהגת פצצה. אוהבים המון. שתחיה עד 120. לסבתא, מזל טוב, אני אוהב אותך וגם מאוד את האוכל שלך. שתחיה עד 120 שנה ושתזכי לחיים כיפים. ממני טוב. סבתא מרים,
כפרה עלייך, יפה שלי. מזל טוב אם מגיח לגיל הטיפש עשרה. מתה על הקציצות בשר שלך ברוטב. יאללה, הולכת לישון שנץ. מזל טוב, ביי. זה הזמן להישען אחורה וליהנות ולהסתכל על 70 השנים הטובות שחלפו ולצפות לעוד 70 שנים טובות עוד יותר קדימה. זהו, אני מאחלת לך יום הולדת הכי שמחה ומאושרת בעולם כאן איתנו, ורק שתדעו שאנחנו מאוד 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 מחכים שתעברו לתל אביב כדי שנוכל להיות יותר ביחד. שיקות. מזל טוב. למי? אנטוניה. מי מזל טוב?